Ez nagyon egyértelmes. Hibájára nem szanítozok tőle. Szanítozok tőle. Nem. Lama? Az a hike. Mert ez a súly lekepte? És ilyen, tényleg de most nem is tikka benne. Lehet a fülem ezek a benne. Van akkor cellóz az? Lott a krics. Krics? A krics? A krics? Hostiles incoming. משהו אחר כשבאמצע קרב, נכון? אותו דבר. יש לי את הבעיה הזו, אני קצת מקשקש בסדר, אבל זה בעיה שלי גם בעבודה. אני לא כל כך הבנתי. או, אחד מאחרינו, הנה, שניים. הנה, זה בעיה של המחסרים. הוא נשאר חי כי לא הייתה לי מספיק מחסרים. לא, בסדר, אבל מחקתי אותם. בסדר. או-או, הלכתי קרוב מדי. יאללה. Incoming hostiles detected. יש לך ריקאברי? יפה, יש לך. Thank you.
belt is space off glove. והמי שעצמו לא נתן לי כלום, לא יכול להיות. מה שקורה עם זה מישן שאני עשיתי, הוא מסמן לך עיגול כחול שם בתוך המשימות. כשאתה מתעלם אז אני סתם מתרוצץ רק אפילו פרוויז'ן.